הוד השרון, ערב טוב, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל ארבע חודש בתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אמן. שוב אני שמח להיות בבית המקודש הזה של המשפחת, משפחת מצרי היקרה, שהשם יתברך ישלח להם ברכה והצלחה, שהגיע לכאן רק תמיד בבשורות טובות, ישועות ונחמות, שישלח רפואה שלמה לכל המשפחה בעזרת השם, אין הקטנה, אין המורחבת בעזרת השם, ושיהיה תמיד ברכה והצלחה עד סוף כל הימים, אמן ואמן. להבדיל אלפי הבדלות, הגענו לכאן לשיעור היום, לעילוי נשמת המנוח ניר בן ז'קלין, רוח השם תניחנו בגן עדן, הוא וכל בני ישראל יושבים עמו, ינקרא לחיים וצליחות, וכן יהיה רצוי לומר אמן. וגם האבא היקר, לעילוי נשמתו, ישורון בן שרה, רוח השם תניחנו בגן עדן, אמן. ורועי בן אילנה. תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, היום הכנתי שיעור שאני מודה כבר ואומר את זה מראש הדברים, שיעור שהכנתי אותו, שיעור שהוא לא קל לשמיע, אוקיי? זה שיעור שאולי יש אנשים שאפילו, אולי אם פה, אם בבית, מראש אני בא ומבקש סליחה, אני לא בא לפגוע באף אחד. יש שיעורים שאני מקדים ואומר את הדברים האלה שאנשים ידעו את זה, אני חד ושלום לא בא להרוס לאנשים, אין את המחשבה שלהם, אין את הייעוד שלהם, אין את הסביבה שהם באים וחיים בה, אלא אני בא ומדבר את הדברים מהחיים, מסיפורים שאני שומע, ממעשיות שבאים אליי ושואלים אותי כל מיני שאלות, אבל כבר אולי אני אגיד ואקדים אותה שהשיעור הזה, אני הכנתי אותו במשך שלושה שבועות אני חושב, ואתמול הייתה לי שיחה אחת עם אחד מהקרובים שלי, שזה רק בא ונתן לי את היתד כמה אנחנו צריכים להשתנות ואולי לנסות ולשנות אנשים בדבר הזה ובמידה הזאת. ו הבנתי לאחרי כל ספק, אני חושב, שהיה לי, שהמצב הזה בקרב האנשים, בקרב אין בני הנוער, אין האנשים שמסביבנו, המבוגרים, הצעירים, זה כבר הפך להיות משהו שהוא כמעט הוא נורמלי, ולי באמת שזה מאוד מאוד הפריע. ולכן החלטתי לבוא ולדבר על הנושא הזה. אני בחרתי לפתוח את השיעור הזה ממזמור של אדוננו, ראש כל המזמורים, זה דוד המלך, שבו הוא מדבר על סוג מסוים של אנשים שהוא מתחנן לקדוש ברוך הוא, והלוואי, הלוואי שהאנשים האלה לא יהיו סביבי יותר. והלוואי שהקדוש ברוך הוא ייקח אותם ממני ולעולם לא יחזיר אותם אליי. והלוואי שאני גם לא אחיה איתם. והלוואי שהשם באיזשהו מקום יוזיז אותה ממני ורחוק וכמה שיותר רחוק. אומר דוד המלך, למנצח על השמינית מזמור לדוד, הושיע אדוני כי גמר חסיד, כי פסו אמונים בבני אדם. אומר הקדוש ברוך הוא, די. כבר אני לא יכול לשמוע את זה יותר. למה? דוד המלך בא ובוכה לו, הושיע השם כי גמר חסיד, כי פסו אמונים בבני אדם. אני כבר לא יכול להאמין בבני אדם יותר. אין לי אמונה בהם יותר. אומר המצודות ציון, כי פסו, אפסו וקלו. אין אמונה יותר באנשים. ומי אומר את זה? דוד המלך. עוד מעט גם הבינו למה הוא אומר את זה. היום שאתה מסתכל על הדור, ובכוונה אני אומר את זה להמון אנשים, כמה קשה היום למצוא אנשים נאמנים. אנשים שקרובים אליך, רחוקים ממך, מהכיתה, מהבית ספר, חלק מהצבא פה, חלק מהעבודה, חלק מהיום יום. קשה היום לתפוס אנשים נאמנים, קרובים אליך, קשה. ואם תפסת, אשריך. תשמור אותם קרוב אליך. תשמור אותם ואל תשחרר מהם. למה? כי קשה היום לתפוס אנשים נאמנים. אומר רבי סעדיה גאון, זה שחיבר את הפיוט בסליחות, אנשי אמונה עבדו. שאנחנו אומרים את זה בסליחות. אומר רבי סעדיה גאון, אנשי אמונה עבדו, תדע לך שקשה היום למצוא אנשים שאתה יכול להאמין בהם. לפני שבוע וכמה ימים
העלו איזה, בוא נגיד, לא איזה שיעור שלי או תקציר שלי שמדבר על הנושא הזה של כמה אנשים באת ונתת להם את הלב שלך, כמה אנשים באת והבאת להם, שמת להם את הלב שלך על השולחן, וסיפרת להם ושפכת בפניהם את כל המידע עליך, וחשבת שהם אנשים שאתה יכול לבוא ולסמוך עליהם בעיניים עצומות. ידע לך, אומר דוד המלך, גם איש שלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. יש אנשים, אומר דוד המלך, שעשיתי להם שלום בבית. נתתי להם לאכול מהלחם שלי. באתי, הושבתי אותם על ידי. הם היו אנשים הכי קרובים אליי. אומר דוד המלך, נדע לך, גם איש שלומי, איש שהוא היה האיש הכי קרוב אליי, אשר בטחתי בו, גיליתי לו הכל עליי. בטחתי בו, שמתי לו את הכסף האחרון שלי ביד. נתתי לו את הלב שלי. הבאתי לו את הסיסמה לאינסטגרם אפילו. כך, זה שלך. אני סומך עליך. הגדיל עליי עקב. מה זה הגדיל עליי עקב? יש עקבים לאישה. מה הוא עשה? דרך עליי. ביום שהייתי צריך אותו, בגד בי. ביום שהיה בינינו איזה ויכוח הכי קטן, מה הוא עשה? הלך ופתח עליי. סיפר את כל מה שהוא יודע עליי. אני אומר את זה מפה. אין לבחורים הצעירים, גם לבחורות הצעירות שיש פה. אף פעם אל תיתן לבן אדם את כל המידע עליך. לאף אחד בעולם. לא לכל אחד זה מגיע שתיתן לו את כל המידע עליך. אף אחד זה לא מגיע לו כמעט. יש אנשים בודדים בעולם שמגיע להם שתיתן להם את כל הלב. לא לכולם זה מגיע. ותדע לך, שאומר דוד המלך, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם. קשה היום לפתוח בבני אדם. ואם הוא אומר את זה לפני 2000 שנה, מה היום אנחנו יכולים להגיד? דוד המלך הרי לפני 2000 שנה. אלה אנשים מאוד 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 גדולים. אומר דוד המלך, תדע לך, יש אנשים שלא שווה, לא שווה שתפוך ביניהם הכל. היה ביניכם איזה ריב, ביניך לבין החברה. מה קרה פתאום? היא הלכה ופתחה עלייך לכולם. עשתה איזה משהו, ואני אומר לכם את זה, היום זה לא כמו פעם. פעם היה טלפון, טלקארט, היה אסימונים. היום אתה מעלה פוסט, נגמר הסיפור של הבן אדם. היום אתה הפונה, עולה, מעלה איזה סטטוס, מעלה איזה טיק טוק. הרסת חיים של אנשים. הרסת חיים של משפחה. הרסת חיים שלמים. בגלל זה אני אומר להרבה הרבה, הרבה אנשים סביבי. אף פעם אל תיתנו את הלב שלכם על השולחן. איך אמר? איך אמר נעים זמירות ישראל, אייל גולן אמר את זה, אני שם לך את הלב על השולחן. יש אנשים שזה לא מגיע להם. למה? תדע לך, ביום ההוא, ביום אחד, הכל יכול להתהפך עליך. המידה הזאת נקראת מידת הנאמנות. אם מצאת אנשים שהם נאמנים לך, ואנחנו נדבר על זה היום בשיעור לא מעט, תשמור אותם קרוב קרוב אליך. יש אנשים שנקראים אנשי סוד, אנשי הסוד שלך. אם זה אנשים שאתה יכול לסמוך עליהם ב-100%, לך על זה. אם לא, אל תספר לאף אחד שום דבר עליך. שאלתי איזה בחורה אחת לפני איזה כמה זמן, לפני איזה חצי שנה, היא באה אליי באחד מהשיעורים, זה היה כמדומני, זה היה בחולון. אמרתי לה, תגידי לי, מה יעזור שבאת ופתחת את הלב שלך בפני מישהו או מישהי וסיפרת להם הכל עלייך? זה נתן לך משהו? זה עזר לך במשהו? כן, הרב, אני פרקתי. אמרתי לה, עשית טעות נוראה. היא אומרת לי, למה? אמרתי לה, יש אחד בעולם הזה, בכל העולם, שאתם תפרקו לו, שאתה תפרוק לו, שאת תפרקי לו, והוא אף פעם לא יאכזב אתכם. זה הקדוש ברוך הוא. יש לך לפרוק? לך תפקה לאבא שבשמיים. יש לך לפרוק? יש לך לפקוט? תפקה לשם. למה? שרע לך? לך תספר לו. שטוב לך, גם לך תספר לו. כי שקורה לך משהו עם מישהו, אתה הולך, אתה מספר לו את כל הרע, אבל שטוב, אתה לא מספר. אותו דבר גם עם הרע. אתה רוצה לבוא ולספר למישהו משהו? לך תספר לאבא שבשמיים. הוא לעולם לא יחזב אותך. הוא לעולם לא יבגוד בך. הוא לעולם לא יעשה לך רע. אתם יודעים, יש לנו תן האלוקי, קדוש מאוד בישראל, קוראים לו רבי שמעון בר יוחאי. ולפני שהוא נהיה רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה לו קהילה של תלמידים בכל הארץ. כולם הכירו את רבי שמעון בר יוחאי.
אומרת הגמרא במסכת מועד קטן בדף ט', רבי יונתן בן הסמאי ורבי יהודה בן גרים שנו מסכת נדרים בבית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי. באו ללמוד עם הרב, עם רבי שמעון בר יוחאי, את מסכת נדרים. לאחר שסיימו את הלימוד, אומרת הגמרא, איפטר מיני באות, הנפרטו ממנו לשלום בערב, הלכו, אמרו לו, הרב, שיהיה לך דרך סליחה מחר, שמענו שאתה נוסע. בואו תבינו כמה הדברים הם חמורים, שאתה פשוט לא יודע מאיפה זה יכול לבוא לך. תקשיבו טוב. אומרת הגמרא, אבל הם לא יצאו מאותה עיר. לצפרה, לבוקר, חזרו ושום נפרדו ממנו. עוד פעם באו לרב בבוקר. אמר להם, לא נפרדתי ממני כבר אתמול בערב? אמרו לו, לימתנו רבנו, שתלמיד שנפטר מרבו בערב, בא להיפטר ממנו שוב פעם בבוקר, זה אתה לימדת אותנו. אמר להם, אשריכם שבאתם. תקשיבו טוב, רבי שמעון בר יוחאי, ותקשיבו איזה התחלה לשיעור הזה. רבי שמעון בר יוחאי בא לבן שלו, רבי אלעזר. אומר לו, רבי שמעון, לך לבני האדם הללו, ותבקש מהם ברכה. הם אנשים חכמים, הם אנשי צורה, הוא קורא להם. תקשיבו טוב. הם אנשים נבונים, לך אליהם שיברכו אותך. אומרת הגמרא במסכת שבת, זה גמרא אחרת. אחרי ש... רבי אלעזר הלך והתברך אצל אותם התנאים, התלמידי חכמים. רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי ישבו, וגם יהודה בן גרים מהסיפור הראשון גם ישב איתם. תקשיבו טוב מה קורה. פתח רבי יהודה ואמר, כמה נעים הם מעשיהם של הגויים, הרומאים, שהרי הם תקנו שווקים ותקנו גם קשרים, תקנו מחצאות. תקשיבו טוב לסיפור הזה, ומכאן זה מתחיל השיעור. אותם אלה שרבי שמעון בר יוחאי למד איתם בגמרא הקודמת, ישבו איתו רק אחד מהם בגמרא הזאת במסכת שבת. רבי יהודה אומר, תראו, הגויים, איזה יופי הם תקנו את הארץ שלנו. תקנו קשרים, תקנו מרחצאות, זה כל מיני מקוואות, תקנו כל מיני דברים. רבי יוסי שישב איתם, הוא שתק. רבי שמעון בר יוחאי אומר, כל מה שתקנו, לא תקנו אלא לצורך עצמם. זה לא בשבילנו אם תקנו את זה. זה לא בשביל היהודים, לא מסו את זה. בשביל הגויים, תקנו קשרים, תקנו דרכים, תקנו מקווה, תקנו זה, זה לא בשבילנו. ליטול מהם מכס. מה הם רוצים? שמישהו יישב בכניסה, כמו בחוץ לארץ, אתה רוצה לעבור בגשר, מה אתה צריך לשלם? כסף. אתה רוצה להיכנס להתקלח, מה אתה צריך לשלם? כסף. רבי שמעון בר יוחאי אומר, אתה יודע למה הם תקנו את זה הגויים? בשבילם, לא בשבילנו. רבי יהודה בן גרים שמע את זה, תלמיד שלו, נכון? מה הוא הלך? סיפר למלכות. סיפר לרומאים, אתם יודעים מה אמר לכם רבי שמעון בר יוחאי? שאתם כל מה שעשיתם זה לא היה בשבילנו, זה היה בשבילכם. אומרת הגמרא, שרבי יוסי זה ששתק ולא אמר כלום, הגלו אותו לציפורי. רבי שמעון בר יוחאי גזרו עליו מה? הרג. גזרו עליו למות. מי הרומאים? אומרת הגמרא במסכת שבת דף למד ג' אותו רבי שמעון בר יוחאי ברח למערה. והיה שם 12 שנים. בגלל מי? בגלל התלמיד שלו. בגלל זה ששב איתו ולמד איתו תורה. מי לצ'ין עליו? תלמיד שלו. מי מחר אותו? תלמיד שלו. אבל רגע, בגמרא הקודמת, מה למדנו? שרבי שמעון בר יוחאי משבח אותו, אומר לו, אומר לבן שלו, הם אנשים חכמים, לך תבקש ממנו ברכה. תראו לכם, האנשים הכי לא נאמנים בעולם, האנשים הכי אלה שנראים לכם, האנשים הכי טובים שיש, הכי בוגדנים, אלה אנשי מסווה הכי חזקים בארץ. אתה חושב שהוא בכלל תלמיד חכם. בסוף הוא מחר אותך לגויים, אומרת הגמרא. תדעו לכם, שמהיסוד הזה, למדתי משהו, תקשיבו, רבי שמעון בר יוחאי הולך למערה, ובמרכאות נתקע שם 12 שנה, מתחבא. מתחבא מהמלכות שתהרוג אותו. 12 שנה יושב ולומד תורה עם הבן שלו. עם מי? רבי אלעזר. הוא כתב את הזוהר שם. הוא כתב את הזוהר, יפה. רבי שמעון הלך והתעלה במעלות הקדושה, הוא והבן שלו, רבי אלעזר. ונתגלה אליהם אליהו הנביא, וכל סודות התורה נתגלו לו שם. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. שהתלמיד שלו בגד בו,
זה היה לטובתו או לא? ההיגיון אומר, האמונה אומרת, והביטחון כן, אבל זה אומר לא. עכשיו שמישהו בגד בך, ובגד באמון שלך. השכל אומר לא, אבל הביטחון אומר כן. השכל אומר לך, תשמע, איך זה יכול להיות? איך אתה אומר לי שזה שבגד בי זה לטובה? איך אתה אומר לי שזה שעשה לי רע? כי לאן שהגעת בזכות זה, הגעת למקום יותר גבוה. הוא עשה לי טובה, איך זה יכול להיות? הגעת למקום יותר גבוה. יפה, טוב מאוד. אתה מזמין את כל אלה שבגדו בי בחיים, לתת להם חיבור. מה שקורה זה שיש אנשים שבגדו בך, ופשוט הקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים גילה לך מי זה הבן אדם הזה. ואת הפרצוף האמיתי שלו. אתם יודעים מה קורה שבן אדם שנתת לו והבאת לו והראית לו ועשית בשבילו מעל ומעבר, פתאום אתה מגלה את הפרצוף האמיתי שלו? הרב שלי, הרב רונן שאולוב, הוא אומר כזה דבר. הוא אומר, יש פרה. כל היום חולבים אותה, חולבים אותה, חולבים אותה, חולבים אותה, עד שיום אחד מה עושים לה? שוחטים אותה. לפחות, מה תשמח? שיפסיקו מה? יפסיקו לחלוב אותך. לפחות תשמח בזה שגילית מי זה הבן אדם הזה. אבל מה עושים במצב כזה? נותנים לו להיות שבע. בסוף, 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 בסוף גילית מי זה הבן אדם הזה. שהיה שואב ממך כמו שואב אבק. שואב אבק לא משאיר כלום. במיוחד כל השואבי אבק, כל החדשים האלה. איך קוראים להם? זה שהם אלחוטיים כאלה. הדייסון. הוא לא משאיר כלום. אותו דבר האנשים האלה שעזרת להם כל החיים. על זה דוד המלך צועק. אנשי אמונה עבדו. תדע לך, יש אנשים שיהיו סביבך, הקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים, יגלה לך בדיוק מי אלה האנשים האלה. וזה רק מה? זה רק לטובתך. בן אדם כל החיים נתת לו. ביום אחד נתן לך סכין בגב. אני לא אומר לך שזה לא עצוב. אני לא אומר לך שזה לא קשה. אני אומר לך תשמח. למה תשמח? חכה, רק עכשיו את השיעור, רבנו, רבנו! רק עכשיו התחלתי את השיעור, חכה רגע. זה רק הגמרא הראשונה, יש פה עוד שלוש. למה מותר לעשות? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, בדף קו"ב. אמר רבי יוחנן, דואג ואחיתופל לא ראו זה את זה. מה זאת אומרת? שניהם מתו בגיל צעיר. למה? דואג, זה היה אחד אנשי שלומנו של דוד המלך. אנשי שלמה. כל הזמן היו סביבו. דואג, אומרת עליו הגמרא. דואג האדומי. דואג האדומי. שידע את כל התורה כולה. ידע משניות. ידע, הגמרא, היא כותבת את זה פה בצורה אחרת, ידע משנה, ידע תורה, ידע הכל. רק מה הייתה? הייתה ביחד איתו. היה לו פה מאוד גדול. כל מה שהוא היה תלמיד חכם, לא רק שהוא היה תלמיד חכם, הוא גם היה אחד שיודע לדבר הרבה. ולא סתם לדבר, לדבר אמת. הוא היה דובר אמת. יש ספר שנקרא פרקי דרבנו הקדוש. זה כתב אותו רבי יהודה הנשיא. הוא כותב שמה, שאחד מהאנשים שנענשו, שלושה נענשו כי אמרו את האמת. אחד מהם זה דואג האדומי. הוא נענש כי הוא אמר את האמת. למה אני אומר לכם את זה? לפעמים יש לך איזה חברה קרובה שאת יודעת באמת מה עבר עליה. יש לך איזה חבר טוב שאתה באמת יודע מה עבר עליו כל החיים. ורוב האנשים לא חושבים בדיוק כמו שאתה חושב. הם באים וחושבים עליו דברים טובים, ואתה יודע שהוא גם עשה דברים לא הכי טובים שיש בעולם. יש אנשים שחושבים שזה מצווה לפרסם על בן אדם דברים רעים. אני אגיד לכם משהו. אם הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, הסתיר הרבה דברים בתורה משום כבוד הרשעים, כי גם לאותם הרשעים שמגיע להם דברים שגם יש אנשים שהם רשעים שהקדוש ברוך הוא הסתיר את מעשה הרשע שלהם משום כבודם, אין לנו מצווה לבוא ולהגיד לבן אדם אתה עשית ככה וככה, או לספר לאנשים שהם חושבים
אתה חושב שהיא צדיקה? אתה יודע מי הלך איתה? אתה יודע מה פה? אתה יודע מה שם? אתה יודע מה זה? אין מצווה כזאת. אין דבר כזה. אם הקדוש ברוך הוא הסתיר דברים שבתורה, משום הכבוד של האנשים, גם אנחנו צריכים להיות כאלה. אומרת התורה שדואג האדומי היה בדיוק הפוך. דואג האדומי והחיתופל לא חצו ימיהם. מה זה לא יחצו? מה זה לא חצו ימיהם? ימי שנותיך בהם, כמה? 70 שנה. ואם בגבורות, 80. אומרת התורה, 70 שנה. זה מה שנקצב לאדם, ימי שנותיך, 70. זאת אומרת, אומרת הגמרא שדואג והחיתופל לא הגיעו לגיל 35. למה? כי הם היו אנשים לא נאמנים. הם היו אנשים בוגדנים. הם היו אנשים שלא באו וכיבדו את ה... את ה... את ה... את הנאמנות, את המידה הזאת. הם כל הזמן היו באים וחותרים תחת לדוד המלך. עד שאומרת הגמרא, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. דוד המלך אומר את זה. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. אדם שמרמה אנשים, אדם שעושה לאנשים רע, אדם שלא נוהג עם בן אדם בנאמנות, במסע ומתן באמונה, אומרת התורה, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. ככה מבטיחה גם הגמרא. כל שנותיו של דואג לא היו אלא 34, ושל אחיתופל 33. בגלל שבגדו בדוד המלך. תראו, הגמרות האלה שאני אומר לכם אותם עכשיו, זה אולי לא ידבר פה לחלק מהאנשים. אבל אני מבטיח לכם, אני מבטיח לכם, שביום מן הימים, לא מאחל את זה לאף אחד, בן אדם שחווה כזה דבר, שמישהו מעל באמון שלו, או מישהו שעשה לו רע, וזה יכול להיות האנשים הכי קרובים אליך בעולם, אני אומר לכם את זה, שאם אתם תרצו אי פעם להתפלל על משהו, תתפללו שהקדוש ברוך הוא ישים רק אנשים נאמנים סביבכם. רק אנשים שאף פעם לא יבגדו בכם. רק אנשים שלא יעשו לכם אף פעם רע. רק אנשים שיהיו סביבכם בנאמנות. אני אספר לכם איזה... לא יודע אם אני אספר לכם את זה עכשיו, אבל היה איזה מעשה ש... אני מכיר אותו, אבל לא באופן אישי. אני מכיר אותו מסיפור של אנשים. של איזה בחור אחד שעזר להמון אנשים. נתן ותמך והיה אוהב צדקות ונותן צדקות. ויום אחד הוא שמע שמישהו מהעיר שלו היה במפלה עסקית, רוחנית, גשמית, הכל. אבל מה, הוא היה איש עסקים טוב. הוא לא היה איש עסקים רע. הוא ידע לעשות עסקים טוב. הוא באמת ידע לדבר, היה בן אדם במולך. בן אדם שהיה יודע לדבר טוב עם אנשים. ביקש מאחד החברים, זה שנפל, הביאו אותו אליי. בא, דיבר איתו, אמר לו, תשמע, יש לי איזה עסק חדש שאני רוצה לפתוח. אבל אני אגיד לך את האמת, יש לי הרבה עסקים, אין לי זמן לזה. בוא תנהל אותו אתה, אני אשקיע את הכסף ונתחלק. אמר לו, אבל רק דבר אחד אני מבקש ממך. אל תאכזב אותי בקטע של אמונה. אל תפיל אותי באמון. אני מבקש לך, אמר לו, השם שלי האמצעי זה אמנון. אמנון זה אמונה, אל תדאג, אמון אצלי זה בראש ובראשונה. תקשיבו טוב למעשה הזה, זה מעשה אמיתי. זה לא משהו שאני ממציא אותו. מי שירצה אחרי זה, אחרי השיעור, יבוא, אני גם אגיד לו את זה, זה משהו אמיתי. אותו הבחור הזה, אימץ את הבחור ההוא, האיש עסקים השני. ישבו, דיברו, פתחו את העסק. העסק הזה סגסג והצליח ברמה שאתם לא מאמינים אפילו. ממש סגסג והצליח חזק. הם כבר נהיו חברים, אסי, חברים טובים. סגסג אחרי כמה שנים, הם בנו, זה היה באזור הצפון, הם בנו וילות, אחד ליד השני. נהיו ממש חברים טובים, שותפים, אחים. אותו השותף הבכיר, הגדול, זה שעזר לשני,
הוא שם לב שמשהו לא בסדר עם השותף שלו, הוא מתחמק ממנו הרבה, שואל אותו איפה אתה, הוא אומר לו אני אחסר קלפים, איפה אתה, אני פה, איפה אתה, אני שם, איפה אתה זה. והבחור ההוא היה איש עסקים, כמו שאמרתי לכם, הוא הסתובב הרבה בעולם ובארץ. לאחר כמה זמן שהוא שם על השותף שלו, בלש פרטי, הוא גילה שהשותף שלו הולך עם אשתו. למה אני מספר לכם את הדברים האלה? אחד, אני רוצה שתזדעזעו. שתיים, אני לא רוצה שתיתנו את האמון שלכם בכל אחד. שלוש, תמיד תהיו עם אצבע על הדופק. כל הזמן. כל החיים. כי אתה לא יודע מאיפה זה יכול לבוא לך. אתה לא יודע מאיפה הדברים האלה פתאום באים ומגיעים. אני אגיד לכם עוד משהו. לפני איזה כמה שנים היה בעל אחד, חיים. לפני איזה כמה שנים היה איזה בעל שהוא מעיד על אשתו שהיה להם שנים מופלאות, 11 שנות נישואים, שאין דברים כאלה. עכשיו אני הולך להקריא לכם כמה סשנים כאלה קצרים, אז אני רוצה שתחזיקו את הכיסא חזק. הוא מעיד על אשתו שהיא האישה הכי טובה שיש בעולם. מעיד עליה, אין דברים כאלה. יום אחד אח שלו ניסה להתאבד. הוא ראה שהאישה לוקחת את זה יותר מדי קשה. שם עליה בלש פרטי, גילה שהיא הולכת עם אח שלו הקטן. ולמה האח הזה רצה להתאבד? כי האישה אמרה לו שהיא לא יכולה להמשיך עם זה יותר. אז האח הזה ניסה להתאבד. כל מה שאני מספר לכם עכשיו בכמה דקות האלה, שתדעו לכם. זה, אגיד לכם את זה משהו שהוא דרך אגב, שתדעו שבקרוליינה, זה מדינה בארצות הברית, יש חוק שנקרא חוק הורסי המשפחות. יש חוק כזה. שמישהו שהרס משפחה, זאת אומרת, הוא בא וניהל, או איניה לה, איזה רומן, הגבר עם ה... עם האישה או גבר שהלך עם ה... כן, הוא תובע אותו בכסף. או תובע אותה בכסף. זה בשמיים, תכף נגיע לשמיים, אני אדבר פה בארץ, חכה רגע. יש אנשים שמסתכלים על הדברים האלה בעניינים של מה בכך. נגיד לכם איזה משהו שלא סיפרתי אותו אף פעם באף שיעור שלי. אף שיעור. אני לא אגיד לכם באיזה עיר בדרום זה היה, הוזמנתי לתת שיעור בשבעה. בחיים שלי אני לא מדבר בשבעה לשון הרע. אף פעם לא. בחיים. אין סיכוי כזה. אבל מה קרה? קרה שם אסון מאוד גדול. ושעיינתי בתורה ובגמרה, הסתכלתי, והגמרה בכמה מקומות אומרת שהאסונות באים בגלל אבון של הלשון הרע. אז באתי ודיברתי שם. באמצע השיעור נכנס איזה מישהו. לא שמתי לב אליו. ואז התחלתי לדבר ולהגיד שיש אבון יותר גרוע מלשון הרע והלבנת פנים, וזה דברים כאילו ממש ממש רעים. ולצערי, כמו ברוב השיעורים שלי, אני לפעמים צועק ואני בא ומרים את הקול, כי אני רוצה שאנשים ישמעו. זה שנכנס, שואל את החבר שלו, תגיד לי למה הוא צועק? אז הוא אמר את זה בקול רם כדי שאני אשמע. למה אני צועק? אז הסתכלתי לה ואני אגיד לו, ואמרתי לו, אתה יודע למה אני צועק? כי יש אבון יותר גרוע מהלבנת פנים. הוא אומר לי, איזה אבון? אמרתי לו, ללכת עם אשת איש, אומר דוד המלך, זה יותר גרוע מהלבנת פנים. גבר שהולך עם אישה שהיא נשואה, זה יותר גרוע מהלבנת פנים. הוא השתתק, נהיה לבן, כלום, ממש. סיימתי את השיעור, אסי. אני הולך לאוטו, הוא בא אחריי. הוא אומר לי, זה פעם שנייה שלי בחיים שאני בשיעור תורה, אני בן אדם בן 60. אמרתי לו, מה אתה אומר? הוא אומר לי, כן, שיעור הראשון שלי זה היה בשבעה אחרת, היום אני בשבעה הזאת, זה השיעור השני. אמרתי לו, תודה רבה, אשריך. הוא אומר לי, אני חייב להגיד לך משהו. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, שמה שאתה אמרת פגע בי כמו חץ. אמרתי לו, מה אמרתי? אמרתי הרבה דברים בשיעור. אומר לי, לא ידעתי שללכת עם אשת איש זה דבר שהוא כזה גרוע ומסוכן יותר מהלבנת פנים. אמרתי לו, באמת? אומר לי, כן. אמרתי לו, אביד המלך אומר את זה בשתי מקומות, פעם אחת שהלבנת פנים יותר גרוע ופעם אחת שיש אשת איש יותר גרוע.
אומר לי, אני הולך עם אשת איס כבר 25 שנה. אמרתי לו, מה אתה אומר? אומר לי, כן. היא חברה... סליחה, היא אשתו של החבר הכי טוב שלי מגיל 3. אמרתי לו, וואי. אתה רציני איתי? אומר לי, כן. אומר לי, והיום אני מפסיק את זה. אמרתי לו, תדע לך, שהיה שווה שאני יחזור בתשובה לפני 10 שנים, רק בגלל הרגע הזה. שאתה תגיד לי שאתה הולך להפסיק לעשות עבירה. לא להתחיל לעשות מצוות, להפסיק לעשות עבירה בגלל ששמעת בשיעור תורה שזה אבון כזה גרוע. הוא אומר לי, ידעתי תמיד בגדול שזה לא מוסרי, שזה לא יפה. אני אגיד לכם אפילו דבר יותר גרוע מזה. בכמה מקומות בגמרא מופיע שאין על הדבר הזה תשובה. רש"י כותב שאין תרופה למכתו, כמו שאין רפואה לזה. בתורה כתוב דינו מוות. דינו מוות, כן. בגמרא כתוב שמיטתו בחנק. אתה אומר העיקר שהוא... העיקר שהוא יסיים. העיקר שהוא רעיון. מי השליח? נחזור בתור כלב ולתקן את עצמו, נאמר. אני באמת אומר לכם שלא תכננתי לבוא ולספר את זה, כי אני לא מעיד על עצמי שום דבר. אני רק אומר לכם, שתדעו לכם, שהדבר הזה של חוסר נאמנות זה מכה גורלית לאדם. כי בן אדם שהוא לא נאמן, הוא לא נאמן לכל הסובבים שלו. הוא לא נאמן לא רק לאשתו, היא לא נאמנת רק לא לבעלה, הוא לא נאמן לאף אחד והיא לא נאמנת לאף אחד. זה הבן אדם הכי מסוכן שיש כמעט. הוא לא הכי מסוכן. היה איזה מישהי. בוא תקשיב. שנייה, תכף. שחייל שלו, שהאם היה בוגד באשתו. חכה. הוא בוגד, אז הוא הרג אותו. הוא עשה לו טובה, אתה חושב? זה לא בטוח. מישהו מדרום הארץ, אשתו הייתה אומרת לו שהיא הולכת לחוג לריקודי עם. הוא הבין שמשהו איתה לו בסדר, כי היא משקיעה בזה 4 פעמים בשבוע. הוא גילה שהיא עושה לא חוגים לריקודי עם, אלא אני לא רוצה להגיד את מה שהיא עושה, אבל כי יש פה הרבה חבר'ה צעירים. אבל היא עושה הרבה דברים שזה לא ריקודי עם, עם לא מעט אנשים. ואני רוצה באמת שתבינו את הדברים שאני אומר לכם, בצורה שהיא לא משתמעת לשני פנים. שאין תורה, אין נאמנות. שאין את השם בבית, לעולם לא יכול להיות הדבר הזה של הנאמנות. אין דבר כזה. אפילו אנשים עם כיפה וזקן ומה שאתם רוצים, וכיסוי ראש ושמלות וטוקסידו, ומה שתבינו. יש פה קהל צעיר, ואני שמח בזה. אני רוצה שתיקחו את זה איתכם. יש דבר שהוא רעה חולה בדור הזה. חוסר של נאמנות. אני רוצה... במעמד הזה, אספר לכם עוד איזה מעשה אחד קצר ונמשיך בשיעור. הייתה אישה בת 40 שקיבלה איזה מחלה נדירה. עשו בדיקות בבית חולים, תקשיבו טוב, עשו בדיקות בבית חולים. יש את המחלה הזאת רק ליוצאי אשכנז, רק לאנשים שבאו מאירופה. ושני ההורים שלה, מה הם? מזרחים. אבא לא הבין, עשו בדיקות, התאמות, הכל בסדר. אבא לא היה רגוע, הוא ביקש בדיקת אבהות, הבת לא הסכימה. מה, אם זה כן נכון, לא נכון, אתה גידלת אותי, אתה זה. בית הדין קבע שכן, שחייב לעשות בדיקת אבהות. התגלה שהוא לא אבא שלה. היא בת 40. הוא לא אבא שלה. אבא. גרוש מהאימא, הלך ודיבר עם האימא. תגידי מי זה? מי זה הבן אדם? מה פה? מה שם? התחתנו שאת היית בהיריון כבר. שהיית כבר בחודש רביעי. מה קרה? מה היית? מה פה? מה שם? היא מספרת לו. היא התוותה בפניו שהיה איזה תייר אחד שבא משוודיה והיא הייתה איתו לפני ש... אני רואה פה את הפרצופים של האנשים, אמרתי לכם שהשיעור הזה לא יהיה שיעור קל. ואני אומר לכם שיש לי פה עוד 4 או 5 סיפורים על זה. רק על הדברים האלה. שאנשים באו וסיפרו לי ואמרו לי אותם. כשמה? עם הילד? מה? בגיל 5, לא בגיל 40. גיל 40.
רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, אותו רבי שמעון בר יוחאי, בפתח אליהו, אומר, קום ראיה מהמנה, והבען קדישי נימה. רבי שמעון בר יוחאי צועק לשם יתברך, תאיר אותנו בגאולה, אנחנו רוצים גאולה. עם מי? עם ראיה מהמנה. מי זה ראיה מהמנה? משה רבנו, שהיה רואה נאמן לקדוש ברוך הוא. אומר הרמב״ם, שעל משה רבנו נאמר שהוא האדם המושלם ביותר, ונתן לו הקדוש ברוך הוא את המחמאה הכי מכובדת בעולם. בכל ביתי נאמנו. למה הקדוש ברוך הוא אהב ככה את גדול הנביאים? למה? בגלל שהוא היה בן אדם נאמן. שהוא רצה הקדוש ברוך הוא לחלות את עם ישראל ולהשמיד אותם, בא משה רבנו ואמר, עצור! אל תשמיד אותם! חכה! זה הבנים שלך! זה העבדים שלך! אל... אומר לו, אני אעשה אותך לגוי גדול! במקומם! לא! אני לא רוצה! לא! מה פתאום! לא! אני רוצה, אני רוצה את העם הזה. מה הקדוש ברוך הוא אהב בו? שהוא נאמן לעם שלו. הוא נאמן לקדוש ברוך הוא. תדעו לכם. שנייה רגע. תדעו לכם. שבן אדם שהוא נאמן לחברים שלו. בחורה, חברה שהיא נאמנת לחברות שלה. שהיא נאמנת בעזרת השם לבעלה. שהיא נאמנה לכולם. שהוא נאמן לכולם, הוא גם נאמן לקדוש ברוך הוא. אבל בן אדם... שהוא לא נאמן, לצערי הרב, הוא גם לא נאמן לשם. הוא לא יהיה נאמן לו. באמת, אני... מה? נענה לך על זה אחרי השיעור, כי זה לא קשור לשיעור. יש אדם שמבטיח לאישה הרבה הרבה הבטחות. וזה אני אומר את זה פה לבחורות הצעירות וגם לגברים שפה יושבים. יש אדם שבא ומבטיח לאישה הרבה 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 הבטחות. הוא אומר לה ומבטיח לה ואל תדאגי ואני אהיה איתך, ובא ומספר לה כל מיני סיפורים, ובסוף שהוא משיג את המטרה הוא כבר זהו, זה כבר לא מעניין אותו יותר. הייתי בשיעור באור יהודה. יצא איזה מישהי ואומרת לי שהיא נמצאת בקשר עם מישהו כבר שנתיים ומשהו. הוא בחור טוב, הוא מצחיק, והוא איתה, והוא אוהב אותה, והוא מבטיח לה הבטחות, וזה אמרתי לנו, אז מה הבעיה? למה את לא מתחתנת איתו? היא אומרת לי, הרב, הוא נשוי, איך אני אתחתן איתו? אמרתי לה, אז למה את לא עוזבת אותו? את יודעת שאת לא יכולה להיות איתו במילא. לא, אני כבר נקשרתי אליו, ואני אוהבת אותו, ואני אוהבת אותו, ומה אני אעשה? תדעו לכם שדבר כזה עושה לי, שגבר שעושה דבר כזה לאישה, תדע לך, יהיה לך יום אחד בת. יהיה לך יום אחד נכדה. יש לך אחות. היית רוצה שיעשו פעם דבר כזה למישהי מהמשפחה שלך? אני בטוח שלא. היית רוצה שמישהו יום אחד, שמישהו יום אחד חד ושלום, יעשה איזה משהו כזה למישהו מהמשפחה שלך, ויבטיח לה כל מיני הבטחות, וידבר איתה. וכאילו יאהב אותה, וכאילו, והכל אצלו זה בכאילו. אני בטוח שלא. אני רוצה להגיד לכם ממה כל הדבר הזה נובע. כל מה שדיברתי איתכם עד עכשיו, זה הקדמה לדבר הזה שאני רוצה להגיד לכם ממה כל הדבר הזה נובע. יש אנשים שיגידו לי עכשיו, מה הרב, אתה כזה קיצוני, אתה כזה אומר את הדברים בכזאת ברוטליות, או מה, אתה חשוך, או אתה לא יודע איך זה עובד היום, או איך זה יהיה היום. אני רוצה להגיד לכם משהו, שמביא איזה אחד מגדולי ישראל, קוראים לו הרב יורם אברג'יל זצ"ל. הוא היה בעל ספר בצור ירום. הרבה אנשים לצערי גילו אותו רק אחרי שהוא נפטר, אני אחד מהם, שאת כל החוכמה שלו ואת כל העירת שמיים שלו הוא נטע בספרים. והוא כותב על הפסוק, אשתך כי גפן פוריה, לא כתוב אשתך, כתוב אשתך. אמר הקדוש ברוך הוא, בשמות רבה פרק ט"ז, אמר הקדוש ברוך הוא, אל תאמר, הועיל והאישה הזאת היא אסורה לי, על אשת איש, הרי אני יכול להסתכל בה, ואין לי אבון. הרי אני יכול לגעת בה ולגפף בה, רק לגעת בה, ואין לי אבון. אני בא ומנשק אותה, ואין לי אבון. אמר הקדוש ברוך הוא, שכמו שאדם נזיר, נדר, לא לגעת ביין, אסור לגעת גם בענבים. אסור לו לבוא ולשתות ענבים גם, לא רק יין. ולמה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה?
כמו שצריך אדם להזיר את עצמו מן היין, ככה צריך להזיר את עצמו מן הנשים. למה אומר הרב יורם? שכמו שאומר שלמה המלך, היכתה איש אש בחיקו ובגדיו לא תשרפנה? יכול להיות שבן אדם יבוא ויחבק את האש קרוב אליו ולא יישרף מזה? וזה לא ייגע בו והוא לא יישרף? אין דבר כזה. אומר הרב, אם אתה חושב שאתה יכול לגעת באיזה אישה, כל שכן אשת איש ולא תשרף מזה, אתה מתבלבל. אין דבר כזה. לא יכול להיות. אומר הרב, למה כנבא על אשת רעהו לא ינקה כל הנוגע בה? הוא אומר הרב, כי מי שלא שומר על עצמו ונוגע באישה, מקרב לעצמו את המיטה. תראו מה הוא אומר פה. למה? כי אם אתה חושב שאתה יכול לגעת במישהי שהיא לא שלך, אתה חושב שאתה יכול לגעת באישה שהיא לא שלך, אולי זה נשמע פה בא ומופרך לאנשים. תדע לך, ביום ההוא זה יפגע בך. אמרה לך שהיא לא נשואה, זהו, הבנת את השאלה שהוא שאל? אני לא אחזור עליה כי זו שאלה שהיא קצת לא צנועה. בגדול, אסור לגבר להיות עם אישה נקודה, שהיא לא אשתו. מכאן והלאה, אפשר לקחת את זה לאיזה מחוץ שאתה רוצה. אתה מתחמק, כן. אתה מנסה להתחמק, כן. דודה בוגרת, היא לא נותן לך להתחמק. אין דבר כזה. כל מי ש... אתה יודע, בוא תשמע. בוא תשמע, בוא לשאלה שהוא שאל. הגמרא אומרת, בוא תקשיבו לזה, למה שהוא שאל. הגמרא אומרת שיום אחד אישה מבוגרת מאוד, אישה מבוגרת מאוד, בת 80. אחד התלמידים שאל את הרב, הרב, תגיד לי, אפשר להתייחד איתה? היא בת 80, היא לא יכולה לעשות כלום. להתייחד! רבנו, לא לגעת בה, להתייחד. להתייחד! אומרת הגמרא שהוא לא שמע לו. אמר לו, לא, אסור, אסור. כל מי שהיא באיסור שאתה יכול להיות איתה, שאתה יכול... אסור! כל עוד זה לא אשתך. כל עוד זה לא אשתך, אסור! אומרת הגמרא, לא שמע לו. אומרת הגמרא, לא שמע לו. לא שמע לרב שלו. נפל איתה בעבירה. איך זה יכול להיות? אומר הרב מנשה קליין, תקשיב טוב מה הוא אומר. הוא אומר שהיצר הרע יכול לעשות את האישה בת 20 ואת הגבר בן 21. שמעת? היצר הרע יכול לעשות את הגבר צעיר ואת האישה צעירה. אין לזה שום נפקא מינה. אתה יודע למה? אם זה כתוב בגמרא, זה קרה. כן, אבל אם היא דודה שלך בת 80, אפילו בת 90 עוד מעט, והיא בחתונה, היא באה באירוע, היא רוצה לתת לך שיקר, רוצה לחבק אותך, היא כמו אימא. עכשיו אני אגיד משהו, שיורידו את זה בבקשה בעריכה. בסדר? תורידו את זה בבקשה בעריכה. כשאני חזרתי בתשובה, אני בא ממשפחה, השתבח שם הולד, מרוקאים, עיראקים, כולם אוהבים להתנשק. כן? גם מקודם באתי מאירוע של המשפחה. כולם אוהבים להתנשק. כולם אוהבים זה. כשאני חזרתי בתשובה, לא חזרתי בתשובה סתם. כל יום אני חוזר, כן? כל יום אני משתדל. לא חזרתי, אתה יודע, ככה כזה, ככה. או שכן, או שלא. ואם כתוב בתורה שאסור לגעת, אז לא נוגעים. או שאתה הולך עם השם, או שאתה לא. כי כמו שאסור לך, או לכל גבר שהוא נשוי, לגוע באישה נידה. אבל עושים את זה בצורה מבוקרת. לא עושים את זה בצורה רפתנית. אז באה הדודה שלי ושאלה אותי, אני הבנתי שאתה חזרת בתשובה, מה, אתה התחלת לשמור נגיעה עכשיו? אתה יודע מה אמרתי לה ישר? כן. ואז זה עבר כמו שדה קוצים בכל המשפחה שלי, ואף אחד לא התקרבה אליי יותר. היה שלום, גם עכשיו, אחרי שעבר 10 שנים.
אה, דודה, מה קורה? חוץ מסבתא, סבתא מותר, אמא מותר, אחות, אומר הרמב״ם, אין לך למה, מה אתה מנשק עם אחותך? זה... אומר, זה מעשה של איפשים, כאילו, אתה אפשר, אבל למה? סבתא, אמא מותר, אין בעיה, סבא, הנכדה, זה גם מותר, הכל בסדר. אבל מה שאתה יכול לבוא איתה באיסור, איסור חתנות, אסור. איסור חתנות, אסור. עם בדודה שלך, אתה יכול להתחתן? סליחה? כן. כן? כל יוצא עיראק ולפני כמה דורות, כולם התחתנו בני דודים. בני דודים התחתנו עם בני דודים. זה לא מביא כלום, אם התורה התירה את זה, זה לא מביא שום דבר. שמעת? בבקשה, סבתא רבא, סבתא רבא, מותר. הנה, אחלה ילד, תאמין לי, הוא לא פתח את הפה שלו, ושהוא פתח את הפה שלו, זה היה הדבר הכי חזק שהוא אמר. אמר, אי ידיעת החוק, אינה פותרת מעונש. והוא ענה לו לתשובה. בסדר? מפה אפשר להמשיך את הזה. בסדר? המלבים אומר, אומר ספר משלי שלמה המלך, כן הבעל אשת רעהו לא ינקה כל הנוגע בה. אומר המלבים, הבעל אשת רעהו דומה כמחטא אש בחיקו. וגם כל הנוגע בה שאינו שוכב עם העונה, לא עושה איתה כלום. זה מחשל את השני שהולך על ידי גחלים. לא ינקה ורגליו תכוונה. אומר המלבים, זה שהולך עם אשת איש, עליו לא דיברנו. אבל זה שנוגע בנשים... אתם יודעים, אני אגיד לכם איזה משהו אפילו קצת יותר חזק מזה. יש ספר שנקרא ספר הקנה. ספר הקנה אומר שגבר ואישה רוקדים ביחד, הם לא נשואים, הם רוקדים ביחד, בסדר? הוא מביא את זה מהארי הקדוש. והגבר והאישה רק רקדו ביחד. והאישה באותו לילה הלכה עם בעלה הביתה, לא הלכה איתו. והיא חשבה עליו. על ההוא שרקדה איתו. ויצא ילד שיכול להיות מהשם היו ביחד, יצא ילד, אומר הארי הקדוש ספק ממזר הילד הזה. למה? אתה יודע למה? זה נקרא בן התמורה. היא המירה את המחשבה, היא חשבה על מישהו אחר במקום מחשבה לבעלה. אתה יודע איזה מסוכן זה? אנשים לא יודעים את הדברים האלה. אנשים חושבים שהיהדות זה אלן אלן. היהדות זה נשבענו לקדוש ברוך הוא בהר סיני, בשם התורה, שלא נעזוב את הברית שלו, שלא נכפור בשם, שלא חד ושלום. אם אסור לגעת באשתו שהיא נידה, אז באישה אחרת מותר? לא. למה באו וגדרו, באו כל התנאים, האמוראים, שזה חכמנו זיכרונם לברכה, באו וגדרו גדרות שאסור לגעת באישה שהיא לא אשתך. למה זה? שבן אדם חד ושלום לא ייפול בדבר הזה. ואומרת הגמרא, איזהו מעוות לא יוכל לתקון, ואומר, וחיסרון לא יכול להימנות. רבי שמעון בן מנסאיה אומר, איזהו מעוות שלא יוכל לתקון, זה הבעל הערווה. זה הבעל אשת איש, והוליד מן הממזר. אומר, מכיוון שהביא פסולים, הם לזיכרון. רגע, אז רק מי שהביא מן הממזר? הוא לא יוכל, אומרת הגמרא, לא. שגם בן אדם שהיה עם אשת איש, מעוות לא יוכל לתקון, הוא פסל אותה לבעלה. תבינו מה זה חוסר נאמנות. עד איפה הקדוש ברוך הוא בא והפליג עם הדבר הזה? שחס ושלום אף אדם פה לא ייפול בדבר הזה של חוסר נאמנות. אני אומר לכם שאני מכיר באופן אישי אנשים שחס ושלום עלינו נפלו בדבר הזה. אתם יודעים איך התהפכו עליהם כל החיים? למה? הם הפרו את בריתו של הקדוש ברוך הוא. הם עשו דברים ממש לא פשוטים בכלל. ואני אומר לכם את זה פה היום, שאומרת הגמרא, ואמר רבי יוחנן, במסכת סוטה, כל המזנה תחת אשתו, מובטח לו, אשתו מזנה עליו. שמעתם? הקדוש ברוך הוא יזמן לה פעם איזה מישהו טוב, שרק יקרוץ לה בעבודה, שרק יזרוק לה איזה מילה יפה. הבטחה של הגמרא, אני לא אומר שכולם כאלה. התורה דיברה על הכלל, יש כאלה שמוצאים מן הכלל, שזה לא קרה להם. ושיחק להם קלף כל החיים, וכל החיים הלכו עם נשים אחרות. והאישה שלהם נשארה נאמנה להם כל החיים. אבל יש אנשים שלא שיחק להם הקלף הזה. שבא והתהפך עליהם הגורל, כמו שרבי יוחנן אומר. לזה אני אומר לכם, תשמרו על מידת הנאמנות קרוב.
בטח ובטח של בן לאשתו, בטח ובטח של בן חברים, בטח ובטח של בן שותפים. תמיד שזה יהיה ככה. כי אנשים לא יודעים מה זה הרס של שלום בית. אנשים לא יודעים מה זה חורבן של שלום בית. שפתאום היא מגלה אחרי שנים שפתאום הבעל שלה בכלל לא, הוא לא איתה. והלב של אשתו בכלל לא איתו כבר הרבה שנים, כבר אין את ה... כבר אין את הביחד הזה יותר. כן. אם מישהו מביא ילד מחוץ לנישואים, יש אפשרות לתקן עליו? ואחרי זה הם מתקנים וזה, אבל יש אפשרות לתקן, מה זה ילד מחוץ לנישואים? הם לא התחתנו. הם היו רווקים, הם הביאו ילד ואחרי זה... יש אפשרות, כן. יש אפשרות לתקן. המשבר, המשבר הכי גדול ועמוק שיש בעולם נקרא משבר אמון. משבר אמון זה הדבר הכי קשה שבן אדם, איש או אישה יכולים לעבור אותו אי פעם. כשמישהו פוגע באמון אצלך, זה נקרא שבר. למה זה נקרא משבר? כי זה שבר. קשה מאוד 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 לחבר את זה אחרי זה. אומר המדרש, זה כמו כלי חרס. כלי חרס שנשבר, אין לו תקנה. כמו אמון שנשבר לצערנו, ברוב הפעמים אין תקנה. אי אפשר לתקן את זה. וזה לא משנה בין מי למי זה היה. בין בעל לאישה, בין אחים, בין חברים, בין שותפים. אי אפשר לתקן? שפעם אחת נשבר האמון, קשה מאוד לתקן את זה. קשה מאוד לבוא ולאחות את זה. אומר המדרש, למה זה דומה? זה דומה לחרס. חרס, אתה שובר אותו על הרצפה, אתה לא יכול לבוא ולתקן אותו. יישארו תמיד... יישארו תמיד החורים האלה שאתה רוצה לבוא ולתקן אותם. אבל תמיד יישאר חור. תמיד יישאר איזה פאזל שלא מצאת להשלים אותו. יהיה מאוד קשה. ואם מצאתם אנשים כאלה נאמנים, טובים, תשמרו אותם תמיד קרוב ללב שלכם. תמיד תשמרו אותם, שאף פעם לא הולכו ממכם. תכבדו אותם, תיעקרו אותם, תהיו איתם. ממש ככה. אני אומר לכם את זה מהניסיון שלי של החיים. אנשים שהיו האנשים הכי קרובים אליך, זה אנשי האמת שלך, אנשי האמונה שלך, אנשי האמון שלך, יכולים פתאום לעקוץ ולברוח אותך, ולברוח ממך. לקראת סוף השיעור אני אגיד לכם משהו. ירמיהו הנביא אומר, כי פנו אליי עורף ולא פנים, ובעת רעתם יאמרו קומה והושיענו. אומר ירמיה הנביא בשם הקדוש ברוך הוא, תדע לך, יש אנשים שיפנו אליי עורף. מה זה יפנו אליי עורף? בגדו בי. אבל ביום רעה, בעת רעתם יאמרו קומה והושיענו, תעזור לנו. אבל שנים איפה היית? שנים איפה אני חיפשתי אותך שתקרא לי? קומה והושיענו אומרים. תעזור לנו עכשיו, בבקשה. אנחנו צריכים עכשיו עזרה. תעזור לנו. אומר הנביא, יש הרבה אנשים כאלה שהיו כל השנים, יפנו לקדוש ברוך הוא עורף. מה זה יפנו? הסתובבו אלה. הסתובבו הקדוש ברוך הוא, ראה רק את אחוריהם. לא ראה אותם בכלל. מתי הוא בא אליהם? ביום כיפור. מתי הוא בא אליהם? אני צריך עזרה. מתי הוא בא אליהם? בבקשה, השם, בוא תעזור לי, אני צריך עזרה, בבקשה, תעזור לי עכשיו. ביום רע אתה בא אליי, אבל לפני זה לא באת אליי. אומר הנביא, זה אותם אנשים שיפנו עורף. אומר הפסיקתא רבתי, רבי יקום אומר, העובר הלא תחמוד, שזה הדיבר האחרון בעשרת הדיברות. כאילו עובר על עשרת הדיברות בעצמם. והמדרש אומר, למה ככה? בגלל שבן אדם שהוא מגיע לחמדה, ורוצה משהו שהוא לא שלו, אומר השם יתברך, אתה רצית משהו שהוא לא שלך, זאת אומרת אין לך אמונה, זאת אומרת אין לך ביטחון בהשם, זאת אומרת כל מה שעברת עד עכשיו בעשרת הדיברות, זה לא שייך לך. כי אם עברת על לא תחמוד, עברת על הדיבר העשירי, עברת על כל התורה כולה. אומרת הגמרא, במקומך יושיבוך, בשמך יקראו לך, את שלך ייתנו לך, מה אתה דואג? אם אתה דואג, זאת אומרת שאין לך אמונה. אם אתה דואג, אין לך אמונה בהשם. אם אתה דואג, אתה לא מאמין באמת. זה מה שהתורה אומרת. רבי יהודה החסיד אומר בספר חסידים, שיש תשובה על מישהו שהולך עם אשת איש.
יש תשובה על הדבר הזה. קודם כל, לעזוב את האבון. דהיינו, שאם חטא באשת איש ועשה תשובה, ייפרע ממנו היוצר בעולם הזה בפיראון קל, בשביל שנאמר שלא ינקה, ואחר כך ינצל מדינה של גיהנום. בן אדם חייב לעשות על זה תשובה. ואיזה תשובה? תשובה לרבים. אומר, שערי תשובה, שבן אדם שרוצה לעשות תשובה על חטא כזה היום ונורא, חייב לזכות את הרבים. להזהיר אנשים לא לחטוא בדבר הזה. להזהיר אנשים להימלט מהדבר הזה. שלא, שחד ושלום לא לגעת במשהו שהוא לא שלך. לא לחמוד משהו שהוא לא שלך. אף פעם לא. וזה לשאלה שלך, שמה שאתה שאלת, שבן אדם שחד ושלום, הוא לא יודע אפילו שיהיה, הוא לא... הוא הוכשל, אבל הוא הוכשל, זאת אומרת שהוא נפל. אמרת, הוכשל, הוא נפל. איך מתייחסים לזה למעלה? אני לא יודע, אני יודע שפה בארץ... אני, סליחה, זה אני לא רציתי בגלל זה, אבל זה אני, וגם שאלתי כמה פעמים נאמר שלא. מה לא? שאלתי אותך, נשואה, יש לך בן זוג, משהו? היא אמרה לי לא. היום, אז הייתי בן 17, היום אני בן 30, היום עד שאני לא רואה תעודת זהות, אני לא מתקדם. אבל זה כי למדתי בגיל 18 את השיעור הזה. אז אני לא אמשיך את מה שרציתי להגיד. אני רוצה לשפוע את מה שרציתי. לא, זה... נגיד לך. לא, אני יודע. אבל זה... אני לא רוצה שחד ושלום אחרי שאמרת את זה עכשיו... חס ושלום. יותר חשוב... אני יודע לקחת את זה למקום שרצית שאני אקח את זה. יותר חשוב... תראה, זה שיעור שהכנתי אותו באופן שאתה יודע, הוא ספונטני, לא ידעתי ש... גם שתדע, כאילו כל השיעור מופנה אליי מרגיש. ברוך השם. אבל זה השגחה פרטית. אבל אני לא... אחרי שאמרת את זה... אני לא יכול לבוא ולהגיד עוד הדברים, נגיד לך למה, כי... אני אגיד לך למה, כי... יש משפט שאומר, עודה ועוזב ירוק. כן, אם כבר עודת בזה, עכשיו אני אדלג לשלב האחר שאני רציתי, זה בגלל שאני לא רוצה לפגוע חד שלום בבני אדם, לא בגלל שרק אתה פה, אולי גם... כי אמרתי בתחילת... כי אמרתי בתחילת השיעור, שאני לא רוצה לפגוע באף אחד, אני חייב להיות נאמן למה שאני אומר. בגלל שאמרת, אני לא אגיד את זה.